זה המקום שרואים אותה פעם האחרונה, את התיעוד כניסה, שמפה זו, והיא נעלמה. פשוט היא נראה אדמה בלה אותה. 1 ו10 חודשים עברו, ואתם עדיין ממשיכים. לא היינו צריכים באמת לחכות 1 ו10 חודשים בשביל להחזיר ילדה שנעדרה מביתה. היום נפתח מבצע חיפושים נוסף לאיתור איימנות קסאו בת 9. በእርግጥ ብዙ ህብረተሰብ ይመጣል ብለን ጠብቀን ነበረ። ያው በቂ ነው ባይባልም ጥሩ ነው እንግዲህ ህብረተሰቡ እንዳይረሳት በየቦታውም አጋጣሚ እንግዲህ ስትንቀሳቀስ ሊያገኛት ስለሚችል ሰው እንደዚህ በፍለጋ ቀን ሰው ሲሰበሰብ ነው እንጂ እኛ ለብቻችን ያለ ነው። በተለያየ መንገድ የሚያግዙን ሰዎች አሉ። ብዙ የሚያግዙን ሰዎች አይዟችሁ እኛ አብረን ነን የሚሉ አሉ። ሰው እንደዚህ መጣው ግን ዛሬ ነው። שוטרים מתנדבים ביחידות חילוץ נפרסו היום בוודיות ובשטחים הפתוחים בצפת במאמץ לאתר כל סימן שיכול לעזור לפענח את אחת התעלומות הגדולות בישראל בשנים האחרונות. אירוע שטלטל את העיר צפת. כל מי שחי פה, מי שחווה את האירוע הזה, זה אירוע שעדיין מלווה אותנו ברמה היומיומית. לא יכול להיות שילדה נעלמת במדינת ישראל ואנחנו פשוט ננרמל את זה. אנחנו נרמלנו הרבה יותר מדי דברים בתקופה האחרונה והגיע הזמן להפסיק לנרמל את זה. ובמובן הזה אתם רואים פה חזית אחידה. אז נכון שאפשר תמיד לעשות יותר ואף אחד אין מושלם ונעשה ונקים וצריך גם להסיק מסקנות, אבל בסופו של דבר האירוע הזה זה בשורה שצריכה לחזור בכל בית במדינת ישראל. האימנות עדיין נהדרת. למרות שעדיין לא נמצא קצה חוט, הכוחות ממשיכים לנבור בשטח הסבוך והמאתגר. התחושות באמת מרגשות וגם כואבות, כי לא צריך לבוא לחפש ילדה בת 8 שנחטפה ולא יודעים כאילו מה קורה איתה. צריך ללכת, לחפש ופתאום להיכנס למקומות שקצת מלחיצים, אבל אנחנו צריכים כולנו להיות מאוחדים. בבית משפחת קסאו הדאגה רק מעמיקה. מה יכול להיות? כי זה לא נראה הגיוני שזה אדמה בלה אותה. אז מה שיכול להיות זה שמישהו חטף אותה, כי זה לא הגיוני שזה באמת ילדה בת 9 שנעדרה, שסתם הלכה ונעדרה. በጣም ከባድ ነው። ከባድ ጊዜያትን ነው እያሳለፍን ያለ ነው። የጠፋችው በመርካዝ ቅሊንጦ ውስጥ ነው። መርካዝ ቅሊንጦም ተዘግቶ እኛ ብቻችን እዚያ ውስጥ ነው ያለ ነው። ዛሬ ተመጣለች ነገ ተመጣለች እያልን በተስፋ ተቀምጠናል። ከባድ ጊዜ ነው እያሳለፍን ያለ ነው። ጓደኞቻችን ሁሉ ወደ ገዝት ቤት ሄደዋል። የልጆቻችን ሁሉ ጓደኛ የላቸውም። ብቻችን ነው። ሚወድ በማጻፍ ካሸላ ነው ኮይብላ ነው ሚወድ 600 ימים חלפו מאז היעלמותה, והשאלה הגדולה עוד נותרת פתוחה. מה עלה בגורלה של איימנות קסאו?